אור, זה מאוד יפה, הציורים. טוב, אז על הגן שלו אני כבר לא בונה. ממילא מה שהם עושים שם זה לישון. אני כבר חוזרת, טוב? טוב. אני רק אקח אותך לגן. החלטתי לדאוג לעתיד של הבן שלי, אני הולכת למצוא לו בית ספר. מה זה בית ספר? זה בזבוז זמן. 12 שנים, מה קורה שם? מה זה נותן? עושים הכתבה. מה זה הכתבה? היום צריך ללמוד הקלדה. אני הולך ישר לאוניברסיטה. שלום. שלום. באתי לברר על מקצוע לבן שלי. בן כמה הוא? הוא בן 2. אבל הוא מקסים, הוא באמת מוכשר, הוא גם ממש יודע להגיד פתיתים. תשמעי, אנחנו מדברים פה על עוד 20 שנה, בכל זאת. כן, אני יודעת, אבל אני אמא אחראית, אני רוצה שיהיה לו מקצוע, שיהיה לו עתיד, שיהיה לו כסף. תראי, יש לנו את המקצועות הפופולריים היום. כן. שהם מדעי ההתנהגות, משפטים, עורך דין. זה אני רוצה, אני רוצה שהוא יהיה עורך דין. זה החלום שלי, אני רוצה שהוא יהיה משרד גדול כזה, לוי, לוי, לוי ושוט. ושהוא יהיה גם השוט, שהוא יהיה הכל שם. טוב, תראי, אבל בכל זאת, את יודעת, משרד זה ייקח עוד דרך עד שהוא יגיע לזה, זה לא... זה לא, זה ייקח דרך, אז התחלה, זהו, העיקר שהוא יעבוד באיזה מקום. הוא יעבוד. יופי. במלצרות. מה עוד, מה עוד, מה עוד יש לכם? יש לנו מדעי הרוח, פילוסופיה. אני יושבת אצל היועץ לימודים הזה, והוא מתחיל לספר לי על כל המקצועות, וכל מה שעובר לי בראש זה אם הוא ממליץ לי על כל המקצועות האלה, למה הוא לא עושה אותם? שנייה. הלו. כן, שלומי, אהלן. מה, ABS? בסדר. 7,000 שקל? אוקיי, יופי. אני אבוא, ביי. מה, זה מהמוסך? כן. 7,000 שקל? מה, הלך מנוע? לא, לא, טיפול רגיל. טיפול רגיל, 7,000 שקל. מה לעשות? מה לעשות? לעבוד במוסך. תתקשרי אם את צריכה עוד ייעוץ. אני עכשיו מחפשת מקצוע לבן שלי. אוקיי. עכשיו הייתי באוניברסיטה, מדעי החיים, מדעי התנהגות, תעזבו אותי, אני רוצה שהוא יעשה כסף, והבנתי שפה אתה עושה כסף. זה כסף גדול. יש! כסף גדול, עוד מעט הוא ייגמר. כי ברגע שיוצאו צמיגים, שלא יהיה בפנים אוויר, אז לא יישאר למקצוע הזה. תקשיב, הבן שלי, אני מדברת לך עוד 20 שנה, אתה מוכר לי פה מקצוע שעוד שנה ייגמר. הבנתי. את רוצה מקצוע ל-20 שנה? כן. אז גניקולוג. זה גם יחליף אותנו רובוט. ג'קי מחליף גלגלים כבר 50 שנה, אז אני לא יודעת איך הוא יצליח להתמודד אם פתאום רחפן יבוא לו ויגיד לו שנתקע לו הווי-פיי. מזלך שיש לך אימא שדואגת לעתיד שלך. אני מצאתי מה תעשה בעתיד שלך, בסדר? אני הבנתי איפה העתיד. העתיד נמצא בטכנולוגיה. בטכנולוגיה ובללמוד להסתדר עם הדברים שמגיעים. ואיפה כל זה נמצא? אז קניתי לו טלפון. אני אימא טובה, כי אני גם דואגת לשקט שלי וגם דואגת לעתיד שלו. מדהים. תטעין, אור! הלו. כן. לא, אני מצלמת איזה סרטון, מכון ל... איזה מכון אתם?